אז שלום לכולן, קוראים לי אור פרח מדבר אלתר. אני בעצם, בואו נתחיל כבר ישר מהמצגת, כי באמת כמו שנעמי וגם אבתיסאם אמרו, חצי שעה להציג אג'נדה חינוכית ולהציג מה זה בעצם רב תרבותיות, זה לא הרבה זמן, אז אני אנסה לעשות את זה הכי מהר שאני יכול, ולהשאיר זמן כמו שעינת ביקשה ממני, יותר לפן הפרקטי שלי בתור גנן. באמת הרקע שלי הוא משולב כזה, אני ב-14 שנים האחרונות נמצא בגני ילדים, אני עובד, התחלתי כסייע, אחר כך כסטאג'ר, הייתי סטודנט, בסוף ניהלתי גן ילדים, ותוך כדי עשיתי את המסלול האקדמאי שלי, שבעצם סיימתי תואר ראשון בספרות, אחר כך תואר שני בתוכנית שוורץ לחינוך לגיל הרך, להיות יועץ חינוכי, ולאחר מכן דוקטורט שכמו שנראה לי אבתיסאם עשתה לי כאן, נתנה לי את הרקע, שבעיקר עוסק בפרספקטיבות של ילדים ואייג'נסי, והיום אני בעצם חוקר באוניברסיטת קיימברידג', אני עושה כאן את הפוסט דוקטורט שלי שעוסק גם בפרספקטיבות של ילדים וגם ביחסים של הורים וילדים, אבל היום ההרצאה שלי בעיקר קשורה לרב תרבותיות בגן ילדים, ולמה אני באמת מאמין שכל גן ילדים יש לו את הפוטנציאל, גן ילדים וילדות, אני אגיד גן ילדים אבל זה גם וגם, יש לו את הפוטנציאל בעצם להיות גן רב תרבותי אם אנחנו בוחרים להתייחס אליו ככזה. אני בעצם הולך לדבר על שלושה דברים עיקריים, שלושה נושאים עיקריים, על ההיסטוריה של רב תרבותיות בחינוך, התפיסה העכשווית של רב תרבותיות בחינוך לגיל הרך בישראל, ולמה לדעתי כל גן ילדים ומעון הם רב תרבותיים. אני ארוץ יותר מהר על ההיסטוריה של רב תרבותיות ואתמקד יותר בפרספקטיבה שלי, בחוויה הסובייקטיבית ובפרקטיקה. איך בעצם גן ילדים רב תרבותי משפיע על החיים בתוך הגן ועל היחסים שלנו עם ההורים, עם הילדים, עם הקהילה שבה אנחנו נמצאים. אז לנושא הראשון, ההיסטוריה של רב תרבותיות בגן ילדים. אז בעצם כשאנחנו מדברים על תרבות, אנחנו מדברים על מכלול של ערכים, אמונות ותפיסות העולם, כפי שהם באים לידי ביטוי בהתנהגותם של בני אדם. שימו לכם את ההגדרה הזאת בראש, גם את ההגדרה השנייה של רב תרבותיות, שהיא גישה אשר מדגישה את חשיבות הקבלה של זהויות תרבותיות שונות, במיוחד במסגרות של מדינות קולטות הגירה. התפיסה הרב תרבותית מניחה כי האדם יכול להיות שותף בכמה הקשרים ומעגלים של זהויות ולנוע בחופשיות ביניהם. אני אתייחס יותר מאוחר להגדרות האלה וכיצד בעצם הן מאתגרות אותנו ואנחנו מאתגרים אותם, אבל שימו לכם אותם בראש לאורך ההרצאה. אז ההיסטוריה של רב תרבותיות בחינוך בעצם מתחילה, אפשר מגדירים אותה כמתחילה בשנות ה-70, התחילה בעצם בארצות הברית, בכלל לא הייתה קשורה לגני ילדים לגיל הרך, עסקה בעיקר בבתי ספר, אוניברסיטאות, והייתה קשורה לגלי הגירה גדולים שהיו בארצות הברית, לפמיניזם, ובעצם דיברה על מושגים נורא מערביים, מה שאנחנו מגדירים, דמוקרטיה, צדק חברתי, שוויון הזדמנויות. כל הרעיון, המטרה של אותה גישה, הייתה יצירת שוויון על ידי הענקת כלים, מיומנויות וידע שדרושים על מנת לרכוש את ההון התרבותי. מהו אותו הון תרבותי? הביטוס, זה בעצם כל מיני כלים חברתיים שעוזרים לאוכלוסיות כאלה ואחרות להצליח ולהתקדם בחברה, להצליח ולפעול על פי כללי החברה. אבל מה? מה הבעיה של אותה רב תרבותיות, של אותה גישה של רב תרבותיות מפעם, שגם מאוד שייכת לכור ההיתוך, מה שאנחנו קראנו לו בישראל כור ההיתוך? שני דברים בעייתיים. הראשון זה משמר את האי שוויון. זה משמר את האי שוויון כי זה ניסיון של להסליל אנשים מקבוצות מוחלשות לנהוג על פי נורמות של קבוצות חזקות. מי אלו שקובעים את ההון התרבותי, את הערכים, את הכללים, איך צריך לנהוג בחברה? מי שחזק, מי שיש לו את הכוח, מי שנמצא בעמדות מפתח ושליטה. ולכן הוא ימשיך להתחזק וגם עם האוכלוסיות המוחלשות. בין אם אנחנו מדברים על נשים, ילדים, כמו שאבתיסאם דיברה, בין אם אנחנו מדברים על קבוצות אתניות שונות, צבע עור, כמו שנעמי דיברה, זה בעצם מוביל לזה שמדברים על קבוצות מוחלשות שיש להן פחות יכולת להשפיע, וככה אי השוויון נשמר. הדבר השני שקורה זה טשטוש זהות, בגלל שאם אנחנו גורמים לאותן קבוצות מוחלשות לנסות להיות דומים לקבוצות החזקות, בעצם הם צריכים לאבד משהו מהזהות שלהם. וזה קצת מה שקרה בחינוך האחיד בישראל, מי שרוצה יכולה לקרוא על זה בארכיון הלאומי וכדומה, שבעצם
היו גלי הגירה גדולים גם לישראל ובכל העולם בכלל, שבעצם גרמו לזה שלאט לאט אמרו לאנשים, אתם צריכים לשכוח את מה שהיה במדינה הקודמת, את הערכים של פעם, ואתם צריכים לרכוש את הנורמות של היום, את הנורמות של החברה החזקה, על מנת שנוכל ליצור חברה חזקה וליצור הון אנושי חזק במדינה שיקדם אותנו. הגישות האלה הן גישות מאוד אוניברסליות, ואפשר לבקר אותן. שוב, יש המון יופי בגישות הרב תרבותיות, אבל כמו אם ניקח את התיאוריה הפסיכואנליטית של פרויד, או את התיאוריה הבהיביוריסטית, אלו גישות שהיו נכונות, ואולי הן עדיין נכונות בהרבה מובנים, אני לא רוצה להגיד שהן שגויות לחלוטין, אבל הן גישות שהתאימו נורא לפעם. ולאט לאט לתוך הגישה הרב תרבותית, לתוך הגישות האוניברסליות האלו שראו את כולם כשווים, היה נורא קשה להגיד יש הבדלים במגדר, בחוויות החיים, בתפיסות החיים, בשוני ברקע התרבותי שהפרט מגיע ממנו. לאט לאט הגיעו גישות יותר קונטקסטואליות שאמרו, אוקיי רגע, רב תרבותיות לא חייבת שכולם יהיו אותו דבר, בואו נתייחס להבדלים בין אחד לשני, בואו נראה מה השוני שקיים שם וננסה להביא אותו ביחד כמקשה אחת, כדי שכולם ירגישו בנוח בתוך מציאות החיים. אז אחד מאותם חוקרים שמאוד התייחסו לזה היה בנקס, שהוא בעצם דיבר על חמישה מרכיבים עיקריים שצריכים להיות בתוך, הוא דיבר על בתי ספר בעיקר, פחות על גני ילדים, אבל שצריכים להיות בתוך קוריקולום של מוסדות חינוך. הדבר הראשון שהוא דיבר עליו זה בעצם שילוב של תוכן, ובעצם להביא מידע, תרומות של קבוצות אתניות ותרבותיות שונות בתוך תוכניות לימודים, לדוגמה לחגוג חגים של מגוון תרבויות בגן הילדים. דבר שני שהוא דיבר אליו, תהליך של בניית ידע, בעצם התמקד בסיוע לתלמידים כיצד ידע נוצר ומושפע מהקשרים תרבותיים, חברתיים והיסטוריים. למשל לדבר על הבדלים בין תא משפחתי לאורך השנים, לא להגיד יש משפחה אחת נכונה, אבא, אמא, שני ילדים, עכשיו הגשתי בדיוק מאמר וביקרו אותי, אמרו לי על המאמר הזה, אתה לא יכול לקרוא לזה a nuclear family, אתה צריך להגיד מה זה אותה משפחה a nuclear, במה היא מיוחדת, למה, מה ההבדלים, יש כל כך הרבה סוגי משפחות, אז בוא נדבר על הדברים האלה ואיך זה נוצר. הפחתת דעות קדומות, להפחיד את כל הנושא הזה של דעות קדומות, לדבר על כך שגם אנשים נכים יכולים להשתתף במשחקי ספורט, לדבר על זה שגם עכשיו בעיתות של מלחמה, וזה נושא מאוד קשה לדבר עליו, אבל לא כל המוסלמים ולא כל הערבים רעים ולא כל החרדים לא בסדר, לא לנסות להימנע מדעות קדומות. פדגוגיה לשוויון, מורים משנים את אסטרטגיות ההוראה שלהם כדי להקל על ההישגים האקדמיים של תלמידים וקבוצות שונות ומוחלשות, כלומר ילדים שיש להם קשיים עם שפה מסוימת, זה לא השפה הראשונה שלהם, לאפשר להם בתוך המפגש יותר זמן לדבר, רגע לעצור, כי אתם יודעים זה קורה, עכשיו אני באנגליה, אני גם מחנך, ואני רואה כיצד ילדים שהעברית שלהם יותר חלשה, כי רוב הילדים פה בקמברידג' מדברים אנגלית והעברית שלהם יותר חלשה, מתקשים ומתביישים לדבר, וילדים אחרים צוחקים עליהם, אז איך לאפשר להם יותר מקום, איך לדבר עם שאר הילדים, שאנחנו שונים, וזה בסדר. והעצמת תרבות בית ספרית ומבנה חברתי, כלומר לשנות את המערכת, לגרום לזה שצוותי הדרכה, שמתודות של חינוך, שכל הדברים האלה ישתנו ברמת המערכת, כדי שבעצם נוכל להביא את הרב תרבותיות לתוך הקוריקולום שלנו. זה מה שבנקס דיבר. עכשיו אני עובר לחלק השני, לתפיסה העכשווית של רב תרבותיות בחינוך לגיל הרך בישראל. אז איך בעצם הגישה הזאת, הגישה, את מה שאנחנו אומרים שבעצם, בואו נתחיל ממשרד החינוך, מה קורה לנו היום במשרד החינוך בתוך מערכת החינוך? אז אנחנו רואים שדוח מבקר המדינה משנת 2016 מדבר על זה, שנמצא שמשרד החינוך, כאמור, הכלי המרכזי למיגור תופעות של גזענות, שנאת האחר ופלגנות, לא השכיל לאורך השנים להפוך את החינוך לגשר בין חלקי החברה הישראלית, רבת השסעים ולאחד בין המגזרים השונים בה. מתוך הביקורת הזאת של מבקר המדינה משנת 2016, אנחנו לומדים שני דברים מהותיים. הדבר הראשון הוא שמשרד החינוך הוא אחד הגופים המרכזיים שאמורים למגר תופעות של גזענות ולהביא לקירוב וקבלה של האחר, כלומר לתרום לרב התרבותיות.
הדבר השני שאנחנו לומדים זה שמשרד החינוך לאורך השנים לא עשה מספיק מאמץ לקדם חינוך לרב תרבותיות ולמנוע תופעות של שנאה, גזענות, פלגנות וחוסר סובלנות, ולא בנו תוכניות פדגוגיות ואפקטיביות להתמודדות עם התופעה הזאת שהיא קיימת. מה כן עשו לאחר הדוח הזה ובכלל כחלק כן מהניסיון ליצור, כי לכולנו ברור שהחברה הישראלית היא חברה מאוד, היא חברה רב תרבותית, אבל מצד שני חברה גם שמלאה בשנאה ופלגנות וכעסים בין התרבויות. אז כן יש תוכניות שמתרחשות בתוך משרד החינוך גם היום וגם בעבר. הנה אני לוקח שלוש תוכניות מרכזיות, דברים נושאים מרכזיים שבעצם מדברים עליהם בגנים ובמעונות. אז יש את התוכנית משחקים לעתיד, בעצם הכנסה של כל מיני בובות של ילדים מרקע תרבותי שונה, יש שם ילדה רוסיה, ילדה אתיופית, ערבים, צבעים שונים וכדומה, שבאמת מציירים את המגוון התרבותי של החברה הישראלית ומכניסים אותם לתוך גני ילדים. עכשיו לא רק מכניסים אותם כמו שנעמי ציינה ואומרים כך יש לך בובה חומה שתשחק איתה, לא לא, מכניסים את זה ומאפשרים לבובות להציג את המסורת שלהם. דרך הבובות מאפשרים הצגה של המסורת, של התרבות, של הקהילה, שזה דבר מדהים. ואנחנו רואים את זה בעוד כל מיני תוכניות שמדברות באמת על מגדר, שמדברות על דת, שמדברות על לאום, שמדברות על המון נושאים שהם מאוד חשובים. הדבר השני שאנחנו רואים שרב תרבותיות נכנסה לתוך משרד החינוך וקיימת היום, זה תוכניות חינוכיות. אנחנו רואים באיך שמתייחסים ליום המשפחה למשל. יום המשפחה כבר אף אחד, אני מקווה שאף אחד לא מדבר על אמא ואבא ושני ילדים. אני מקווה שכולנו מדברים על זה שיש משפחות שונות, יש משפחות גרושות, יש משפחות רק עם אמא ומשפחות עם שני אבות, ומשפחות של הורים שחיים בשיתוף פעולה אבל לאו דווקא נשואים אחד עם השני, כי יש המון המון סוגי משפחות. גם הדבר הזה נכנס, וגם על זה אנחנו מדברים יותר ויותר בתוך גני הילדים. דבר שלישי שנכנס זה הרעיון של קהילתיות. קהילתיות קשור כמובן לרב תרבותיות, והגן העתידי שהוא אחד מתוכניות הדגל של משרד החינוך, והוא נכנס גם לתוך המעון העתידי, שזה תוכנית שהיום מנסה לקום ולהיווצר, בעצם מדברים על החשיבות של קהילה, על החשיבות של גן כחלק מקהילה, מחלק הקהילה הגדולה, או גן שהוא קהילה בפני עצמה, הורים, ילדים, צוות, מי שייך לקהילת הגן. כל מיני מושגים שמאפשרים לנו בעצם לדבר על השוני בין, על השוני בין הקבוצות השונות, על השוני בין הקבוצות השונות שמרכיבות בעצם את החיים של הילדים בגיל הרך. אז הבאתי את הציטוט של דוח מבקר המדינה משנת 2021, ואנחנו רואים שמה שכתוב פה, משרד החינוך לא עשה די לשיפור החינוך, לחיים משותפים ולמניעת גזענות במערכת החינוך. אז אנחנו רואים שבדוח מבקר המדינה, שלמרות שהיה ניסיון, זה עדיין לא מספיק. והאמת, שבואו נהיה כנים עם עצמנו, עם מי שיושב כאן, אנחנו לא צריכים את דוח מבקר המדינה בשביל לראות שהגזענות, השסעים והשיח האלים רק התרחבו אצל המבוגרים וגם אצלנו, אצל הילדים בגני הילדים. ואני חושב, עכשיו אני מתחבר לתפיסה שלי ופחות למה אני מביא מהאקדמיה או מהמערכת או מכל מיני מקומות, זה שהתפיסה שהאמת היא שבגלל שבגיל הרך אנחנו קצת נוטים לזלזל ביכולת של הילדים להבין מורכבויות, ואנחנו מאוד מאוד מפחדים להתמודד עם מורכבויות ועם השיח שהם יכולות, והשיח שיכול לבוא בעקבותיהם בתוך גן הילדים, והרבה יותר נוח לנו לדבר על הדברים הפשוטים בתוך גן הילדים. אז למה לדעתי כל גן ילדים ומעון הם רב תרבותיים? זה בגלל החוויה האישית שלי, ובגלל החוויה שאני חושב שהשיח על רב תרבותיות והשיח על שונות הוא שיח מורכב, הוא לא שיח פשוט, הוא לא שיח שאפשר לפתור אותו בזה שנדבר על חגים, או נדבר על סוגי משפחות, או נדבר על קהילתיות. לא, הוא שיח שצריך לעסוק כבר בגיל הרך, לדבר שם גם עם הילדים אבל גם עם ההורים. זה המון המון שיח עם ההורים על המורכבות ועל הקשיים
ועל האתגרים ועל השנאה ועל הפילוג ועל הריחוק שקיים בתוך החברה הישראלית גם בעבר ובטח ובטח גם היום. אז הנה דוגמה דווקא להורה שהיה נורא מרוצה מהגן, ממחקר שערכה מייסה זהרה בשנת 2000, היא ערכה אותו ב-2019, פרסמה אותו ב-2021, מהתזה שלה, היא ראיינה הורים על הגן שלנו, הורים מהגן, וכשהיא שאלה את ההורים, אז זו אחת הדוגמאות למה שאחת האימהות אמרה. אין גבול לדברים שאפשר לשאול ולדבר עליהם, מאבולוציה ועד לידה, מהכנת פיצה, ולשלוח אותם, לשלוח את הפיצה להורים, כוכבים וכוכבי לכת, ונושאים עמוקים יותר כמו מושג המונותאיזם. ובאמת, כשאני באתי לתוך הגן, קיבלתי את הגן, לנהל את הגן הרב תרבותי באוניברסיטה העברית, זה מה שאני תפסתי אותו כרב תרבותיות. זה מה שאני תפסתי אותו כדבר הכי חשוב. היינו הולכים ומבקרים את הקהילה, אתם יכולים לראות כאן את המפגש שלנו עם הרקטור של האוניברסיטה העברית ברק מדינה, והצוות שלנו היה מדבר טיפה על החגים והמסורת שלו, ואתם יכולים לראות כאן את מולו שמדברת על מה זה, למה האתיופים בקהילה שלה עושים צמות, והיא דיברה על החגים האתיופים והדברים. אז חגגנו חגים, את חגי האורות שציינו כאן מקודם, את חגי האורות חגגנו כולם ביחד, את הקריסמס ואת חנוכה ביחד. דיברנו על המקדש, על המקדש הבאי, פגשנו, שהתהלכנו באוניברסיטה, פגשנו נזיר בודהיסטי, הבאנו אותו לגן ודיברנו על מה זה בודהיזם. ובתמונה האחרונה, תמונה מצד שמאל למעלה, אתם יכולים לראות מפגש שבמהלך ההסתובבות שלנו בתוך האוניברסיטה, פתאום פגשנו שני דרקווין שעשו מופע דרקווין, והילדים נורא הסתקרנו, כי פתאום הם ראו נשים לבושות בבגדים של גברים, או להפך, גברים לבושים בבגדים של נשים, והם שאלו, אבל מי אתם? מה אתם? וישבנו וניהלנו שיחה. עכשיו, בתוך השיחות האלה, עולות גם המון המון מורכבויות. והשיחה הזאת, לצד זה שחלק מההורים מאוד אהבו אותה והתלהבו ממנה ואמרו, איזה יופי, הם נפתחים לזה שאפשר להיות שונים, חלק מההורים ביקרו, אבל רגע, למה צריך לבלבל ילדים עם הזהות המינית? למה צריך לבלבל ילדים עם המגדר שלהם? בנים הם בנים, בנות הם בנות, למה צריך לעשות ההפרדה הזאת ביניהם? והשאלות האלה עולות, והמורכבויות האלה עולות, והיינו צריכים לדבר עם ההורים על הדברים האלה, והיינו צריכים לדבר עם הילדים על הדברים האלה ולהגיד, זה מה שקיים. הילדים הלכו וראו, זה לא שהבאנו משהו שלא קיים לתוך הגן, זה לא פשוט לא התעלמנו ממה שכן קיים בסביבה של הילדים. ואם רוצים לצאת החוצה, ואם רוצים להיות חלק מהקהילה, אז צריך להיחשף גם לדברים הקשים, וצריך לדבר, הקשים או המורכבים יותר, לא הקשים, המורכבים, ולדבר עליהם. כי במקרה הזה זה היה דרקווין, במקרים אחרים זה יכול להיות שיוצאים החוצה, קרה לי גם כשהייתי בגן בתל אביב, ועבדתי בגן בתל אביב, וראינו אנשים עניים, הומלסים, ואיך מסבירים לילדים? מה זה הומלס? מה זה מעמד כלכלי? מה ההבדלים במצב הסוציו-אקונומי גם בתוך ההורים בגן? זה דברים שקיימים, ואסור להימנע מלדבר עליהם אם באמת רוצים לדבר על דברים רב תרבותיים. והנה עוד דוגמה למורכבות. אחרי יום העצמאות הילדים נורא אהבו את הנושא של דגלים. הם נורא רצו לדבר על מדינות, אני מדבר איתכם על ילדים בגילאי 3-4 אז הם היו, והם נורא רצו לדבר על דגלים. אז כמובן שאמרנו שכל ילד יביא את הדגל שלו לתוך הגן. אז היה את דגל ישראל בעקבות יום העצמאות, הביאו את דגל נפאל, ילדה נפאלית, דגל קוריאה, ילדה קוריאנית, ילד גרמני הביא את דגל גרמניה, ילד בריטי הביא את דגל בריטניה, והכל היה מושלם, אבל היה לנו גם ילד שאבא שלו גר ברמאללה, ואותו ילד פלסטיני שאבא שלו גר ברמאללה הביא את דגל פלסטין, ואני תליתי את דגל פלסטין בגן, כי דגל פלסטין הוא חלק מהזהות של אותו הילד, הוא חלק מהתרבות של אותו הילד. מיותר לציין שאיך שהלכתי מהגן, באותו יום לא עבדתי בסוף היום, חזרתי הביתה, בשעה 4:10 אני כבר מקבל מלא הודעות, למה תלוי דגל פלסטין בגן? איך אפשר לתלות דגל פלסטין בגן? הם האויבים שלנו, הם הרעים, אסור לעשות דברים כאלה. עכשיו, בתור גנן, ודרך אגב זו הייתה השנה הראשונה שלי בתוך הגן, נלחצתי מזה.
זה נורא הפחיד אותי. איך אני הולך להתמודד עם זה? איך אני הולך להתמודד עם המורכבות הזאת? עכשיו, הדבר הכי קל הוא פשוט להוריד את דגל פלסטין ולהוריד את זה. אבל אמרתי, אני לא ישר עושה את זה. אני לא ישר עושה את זה. אין לי בעיה להוריד את הדגלים מהגן ולדבר על הדברים, אבל בואו נכניס את זה לתוך קונטקסט, לתוך שיחה. והזמנתי את כל ההורים שבוע אחר כך לשיחה. ישבנו כל ההורים של הגן, מי שרצה כמובן להצטרף ואני, בחדר, לא בזום ולא שום דבר כזה, ודיברנו על זה. זו הייתה שיחה סופר מורכבת. שיחה סופר קשה, שיחה שהורים האשימו הורים אחרים בזה שהם שמאלנים וימנים ובזה שיש מחבלים והם רוצים להרוג, והאשימו את ההורים הערבים והאשימו את ההורים היהודים והאשימו, כולם האשימו אחד את השני. אבל אחרי שזה נרגע, פשוט ישבנו והצלחנו לדבר והצלחנו להסכים שההורים, בין ההורים הייתה הסכמה שפשוט לא נביא דגלים לגן. ומה נעשה במקום זה? נשאל את הילדים מה הם רוצים. ואז כל ילד יצר את הדגל שלו. כל ילד יצר את הדגל שלו, ומי שרצה ליצור את דגל ישראל, יצר את דגל ישראל והוסיף לזה את המרכיבים שחשובים לו. ומי שרצה את דגל פלסטין יכל לעשות גם את זה ולהביא את המרכיבים שחשובים לו. כל ילד יכל לעשות איזה דגל שהוא רוצה. ודגל ישראל, כי בסופו של דבר אנחנו כן חיים בישראל, במקום לשים את דגל ישראל הקלאסי, ביקשנו מהילדים ליצור כקבוצה את דגל ישראל, ושאלנו אותם מה מסמל את ישראל בשבילכם, ולא הבאתי לכאן את התמונה, אבל זה היה נורא יפה לראות, כי הילדים הביאו, ביקשו לצייר אוטובוס של אגד, וביקשו לצייר שוקולד פרה, וביקשו לציין את רובי ריבלין הנשיא, כי היה לנו איזו אינטראקציה איתו, וביקשו להוסיף לזה כל מיני דברים שגורמים להם להרגיש שייכות. וככה, במקום לא להתמודד עם המורכבות שקיימת שם, כן הבאנו את המורכבות לתוך הגן ודיברנו עליה. אני אדלק על הדברים, כי כן יש ביקורות על זה. יש ביקורות הגן והביקורת קיימת, ומאוד קשה כשמדברים על רב תרבותיות, פשוט להתעלם ממנה ולהגיד, לא, היא לא באמת שם. היא קיימת גם עלינו, וגם כשאתה עושה מהלך כזה, מישהו יבוא ויבקר ויגיד, אבל זה לא הדבר הנכון. ולאט לאט, ופה אני כבר גולש יותר לחוויה האישית שלי, עוד יותר אפילו, אני הבנתי שרב תרבותיות בהקשר הרחב שלו הוא בעייתי. כשמדברים על רב תרבותיות רק בהקשר של דת ומין ורקע לאומי ושפה, אנחנו מאבדים פה איזה משהו. כי כמו שאמרנו, אם מסתכלים רגע על ההגדרות של תרבות, אנחנו מבינים שתרבות תלויה קודם כל בקונטקסט, כלומר בזמן ובמקום. ותרבות יכולה להשתנות, והיא משתנה לאורך זמן, וביחס שבין הפרט לבין הקהילה. ואז כל מי שכאן גננת יודעת את זה. אנחנו יודעות את זה הרי, אנחנו יודעות את זה ברור, בצורה נורא ברורה, שגן, כל דבר שקורה בגן הוא חלק מהרב תרבותיות. כמה אחים יש לילד, משפחה מרובת ילדים? התרבות של הבית, של המשפחה, שונה מהתרבות של משפחה עם אח אחד או שני ילדים. מי גר בבית? סבתא, סבא, כמה גרים קרוב אחד לשני למשפחות, עיסוק ההורים, הורים שעובדים עד מאוחר בלילה או לא, גיל ההורים, הבדלים בין הילדים והילדות, התארגנות בבוקר, כמה התארגנות בבוקר יכולה להשפיע על החוויה של המשפחה, על התרבות של המשפחה, מצב רפואי, לכולנו יש הורים, לי היו הורים עיוורים עם סרטן, עם מחלות שפתאום הגיעו, שבניתוח, לידות, מה לא קורה? זה משפיע על התרבות של המשפחה, משפיע על התרבות של הגן. כל הדברים האלה נמצאים בקשר, ואלה רק הדברים הכלליים, בלי שבכלל נכנסנו למאפיינים האישיים, כי כל ילד וכל ילדה יש להם מאפיינים אישיותיים שמשפיעים אחד על השני. אז הנה, כמה זמן יש לי עוד, עינת? רק שאני אדע כמה אני נכנס לכל... 5 דקות? 5 דקות, אז אוקיי, אז אני דווקא אעדיף קצת לדלג על הדבר הזה, אבל זה מחקר שעשתה טיבן אביאלי, כחלק מהקבוצת מחקר שלנו בנבט, והיא בעצם ראיינה ילדים מגן ילדים שנמצא בתוך בסיס צבאי, בתוך בסיס צבאי של חיל האוויר, ובתוך המקום הזה ראינו שואלים כל מיני דברים מאוד מעניינים, למשל, ההיררכיה, עולה היררכיה בין ההורים, הורים שנמצאים במקומות יותר שהם מפקדים בתוך הבסיס הצבאי, זה משפיע על היחס שלהם להורים שנמצאים בתפקידים יותר נמוכים או יותר פשוטים בבסיס הצבאי. איך היחסים האלה באים לידי ביטוי?
או מלחמה ומוות בגן הילדים. נושא שאנחנו בגני הילדים רק נמנעים מלדבר עליו, בתוך הגן ילדים, בבסיס צבאי, אי אפשר להימנע מלדבר עליו, כי לפעמים הורים מתים, וזה משפיע על השיח של הילדים, אז זה הופך להיות משהו מאוד אינטגרלי מהחיים, ומתוך התרבות של גן הילדים. או מעברים, שהחוקרת שאלה, שסיוון שאלה את הילדים, מי שייך לגן הילדים? אז ילד אחד אמר, כל ילדי הגן, ונכון, כל הילדים אמר ילד נוסף, ואז ילד אחר אמר, רגע, אני לא, וגם אני לא. והחוקרת שאלה, למה אתם לא שייכים לגן? ואחד המסביר לה, ניר הסביר לה, כי אני עובר דירה עוד 3 חודשים, וגם אני עולה לכיתה א', וגם אריק אמר, נכון, גם אני עובר דירה. אז מעברי דירות בתוך גן ילדים, שנמצא בתוך בסיס צבאי, המעברים הם חלק מהתרבות, הם חלק מהתרבות ותחושת השייכות לקהילה ולחברה ולכל דבר כזה. וגם כשאנחנו מדברים על התרבות של הפרט, אז הנה עוד מעבר, מהגן שלי, משיחה שהייתה לי, לא מתוך מחקר, לא מתוך כלום, שיחה שכי אני נורא אוהב להקליט את השיחות שאני עושה עם הילדים, אז שיחה עם א', לאחר שהוא התפרע, ילד שמדהים, שנורא אהבתי אותו, אבל בשנה השנייה, תחילת שנה שנייה הוא התפרע והוא השתולל ולא הצלחתי להשתלט עליו, עכשיו זה לא קורה לי בדרך כלל עם ילדים, ואז נורא קשה, אז לקחתי אותו לשיחה ושתינו, לקחנו פטל ועוגיות והלכנו לשבת ולדבר, ושאלתי אותו, מה קורה א', אתה רוצה לספר לי מה קורה לך לאחרונה, אני רואה שמשהו עובר עליך, והוא מעניין, בוא תספר לי, אולי אני אוכל לעזור לך, הוא חושב קצת, אני לא יודע להגיד את זה, תנסה אמרתי לו, זה פשוט שאני מרגיש שהתרבות של הלב שלי לא זזה, ואני באלה, מה זה אומר שהתרבות של הלב שלך לא זזה? זה שאני מרגיש שהחברים שלי מתקצרים, ואז התרבות לא זזה, זה מה שאני מרגיש. ולמה אתה מרגיש ככה? שאלתי אותו. בגלל שכל החברים שלי עזבו את הגן ונשארנו רק רש ואני וכל השאר ממש קטנים, ואני לא יודע איך לשחק איתם. ורק בית משחקת איתי עכשיו, אבל זה משעמם כבר כי היא גם קטנה. המעברים, ילדים עברו לגן אחר, הוא נשאר, הוא היה מהילדים היותר גדולים שנשארו כי ההורים רצו להשאיר אותו עם אחותו עוד שנה. אבל זה היה לו קשה, זה השפיע על כל החוויה שלו, זה השפיע על כל התרבות של הגן, כי אם לא היה קשה, לכולנו היה קשה, וזה היה שם. והנה עוד דוגמה מחוויה פרטנית, שצריך להבין שהיא גם מושפעת מתרבות. זו הודעה שקיבלתי כמו שאתם רואים בערב, ב-6:39 מאחד האבות בגן. טוב, אני מנסה לא לאבד את זה עליו, חרבן על עצמו כבר פעמיים בבית, ופיפי בגן לקחתי אותו בלי תחתונים, אשתי תורנית, אז אנחנו לבד היום, וגם נתקע באוטובוס, אמא שלו זונה. הודעה ככה אני מקבל מאבא בגן ילדים. הודעה נורא קשה, הודעה של תסכול, הודעה של מצוקה. אז זו הודעה שמושפעת מהתרבות של הבית. זו הודעה שמושפעת מהתרבות של הבית, כי כשמפרקים את זה לקונטקסטים הקטנים של המשפחה, מבינים, דבר ראשון שאשתו רופאה. אשתו רופאה והיא לא נמצאת בבית, ואין מי שיעזור לו בטיפול בילד, ובאח החדש שנולד כמה חודשים לפני זה. וזה היה בסוכות, אז היה מיד אחרי החופש, ומה הכי גרוע בתהליך גמילה? לא יודע כמה מכם עברו תהליך גמילה, שבדיוק הילד רצה להיגמל כששיפצו את השירותים. אז כל הדבר הזה הוביל לתסכול נורא גדול, זה שינה את כל האווירה שלהם בבית, את כל התרבות בבית, את כל השיח בבית, ואני כגנן צריך להיות שם. אז בגלל שיש לי ממש עוד אני אקח עוד 3-4 דקות, עינת, איך מתמודדים עם כל ההבדלים האלה? ואני אעבור על זה די מהר. דבר ראשון זה להבין שגן ילדים צריך, במיוחד במעונות וגנים עם ילדים צעירים, צריך ונכון לפעול מלמטה למעלה ולא מלמעלה למטה. התפיסה העיקרית גם שלי בתוך מדריך פדגוגי זה להגיד בואו נעבוד עם קוריקולום. יש קוריקולום בתחילת שנה ואיך הוא צריך לראות בסוף שנה. אבל זה לא תמיד נכון. הרבה פעמים מה שצריך לעשות זה לראות את הילדים, להקשיב לילדים. בכל תחילת שנה אני הולך לבתים של הילדים, אני עושה סיור בכל הבתים של הילדים, פוגש את ההורים, פוגש את הילדים, שואל אותם מה חשוב להם ולפי זה בונה את הקוריקולום. לא מה שאני חושב שנכון להם, אלא מה שנכון לתרבות של הבית, לתרבות של המשפחה, ואת זה מביא לתוך הגן. הקשבה, כמו שאבתיסאם כאן אמרה, שיח זכויות של ילדים, זה כל כך חשוב להקשיב לילדים. זה כל כך חשוב לתת להם את הקול שלהם. למה? כי מתוך ראיון שעשיתי עם ילד שהסביר, ששאלתי אותו, אני לוקח רק את הסוף, אז למה הם צריכים לשאול את הילדים? למה המבוגרים צריכים לשאול את הילדים? הוא הסביר,
כי אולי גם הילדים מבינים דברים קצת אחרים, וזה כל כך נכון, גם הילדים מבינים דברים קצת אחרים, אבל גם ההורים מבינים דברים קצת אחרים. וזה שאנחנו גננות לא אומר שאנחנו יודעים הכל. אנחנו יודעים אולי מה שנכון לנו, אנחנו לא יודעים מה שנכון להורים עצמם, וצריך להקשיב לתרבות של ההורים, כי התרבות של הבית היא לא פחות חשובה מהתרבות של הגן. צריך לדעת לתווך, לתווך בין הורים. זה שיש שני הורים לא אומר שהם מחזיקים באותן תפיסות. יש סבתא וסבא, הם לא מחזיקים באותן תפיסות. לפעמים אנחנו צריכים להיות מקור של תיווך בתוך התרבות, כל אחד של האחר. להביא את הסיפורים של הגן פה, יובל שהביאה את אחותה הניחה לתוך הגן, ואחותה הייתה איתנו בגן ובילתה איתנו בגן, והילדים הכירו מה זה נוחות, למרות שזה לא נעים לראות מישהו שנוזל אורוק מהפה, ומישהו שמניחה, אבל זה חלק מהחיים של יובל, ואי אפשר להפריד את החיים, את התרבות של יובל, מהתרבות של הגן. ושותפות, אני לא אראה את הסרטון, אבל זה כמה שהשותפות הזאת חשובה. ולסיכום, ושוב, זה יכלה להיות הרצאה הרבה יותר ארוכה, ואני רץ מהר, כל גן הוא פוטנציאל, עם פוטנציאל להיות גן רב תרבותי. מה שיגדיר גן כרב תרבותי, זה לא הרכב האוכלוסייה שבו, אלא ההתכווננות של הגן, לעסוק ולייחס חשיבות להקשרים השונים של הסביבה, הקהילה והחברים בה, לקבל אותם ולעסוק בהם. אין גישה רב תרבותית נכונה, כי התרבות משתנה לפי מקום זמן, מקום וזמן, ונמצאת כל הזמן בתנועה. מה שנכון לגן שלי בשנה אחת, לא נכון לגן שלי בשנה אחר כך, ולכן התרבות של הגן כל הזמן תשתנה. וגישה רב תרבותית לרוב מביאה עם המורכבויות, וחשוב להתייחס איתם ולעבוד עם אותן המורכבויות ולא להימנע מהם.